סתיו, שמח, כתבה ריקי זקן. סתיו מנשב על גבי רוח כלילה, הרוח נושבת אל פסגת העץ עולה, הרוח כותפת עלים מלמעלה. נושרים עלים בעדינות, לאט לאט, מתאספים עלי שלכת, על הקרקע, בלט. מן העץ מתגלגלים ונופלים. עלים יבשים, כשדורכים עליהם, מרגישים, העלים מרשרשים. עלים יבשים, מביאים מנגינה, צועלת וחדשה, לגינה. וכל עובר ושב, יכול לראות, שהגיע, הסתיו. נחליאלי, מארץ רחוקה, אלינו שב. מקפץ בין עלי השלכת, ובא לידינו לשבת. נחלי אלי רוקד לי, ריקוד נחמד, מנדנד זנבו, מצד אל צד. קופץ בין עלי השלכת, ושר, נחלי אלי, מאושר. כך, כל עובר ושב, יכול לראות שהגיע הסתיו.